רעננה כבר התרגלו שמשחקים ללונה וואקמה הפצוע, אבל הפעם גם סער בן בנישקי שנמצא בכושר מצוין, לא בסגל בגלל צהובים. סניר שוקר יפתח במקומו. מפל חזרה. צריך להשתחרר טוב מאוד, ג'אברטה. הנה הכדור שלו פנימה. הכדור הזה נעדף, מגיע עד לקליבת. קליבת מחזיר לגדיר, עושה את הסיבוב, והנה 1-0! לבני סכנין, מוחמד גדיר! מבצע נהדר שלמעשה עושה אותו ג'אברטה. עובר יפה, מכניס כדור עומק. הכדור הזה מגיע עד לקליבת, מחזיר את הכדור פנימה לגדיר, סיבוב כמו שרק הוא יודע, והשער הזה הוא השער ה-12 של גדיר. קצת בעיה עם ההוצאות חוץ. מוגרבי. הנה הכדור עכשיו לריאן, אין כאן נבדל. ריאן עכשיו מול ליפשיץ, החוצה! איזו החטאה של ריאן ואיזו התקפה מתפרצת מדהימה. עם גדיר, עם קליבד, ובסופו של דבר ריאן עם החמצה גדולה מאוד. זה את הבוטבול מצוין, אבל התערבות טובה מאוד. של גדיר. ריאן. וריאן הולך על ביתה! איזו עדיפה אדירה של ליפשיץ ואיזו ביתה של ריאן. קיבל את הכדור עכשיו יובנוביץ', יכול להרים כדור טוב להרחבה, אין מספיק אנשים. עושר למוגרבי, מעביר פעם אחת מוגרבי! איזה שער! אחד השערים היפים בליגת העל! וגם הוא רוצה להתקשר לאימא. מוגרבי מקבל את הכדור בדקה 42, עובר את השחקן. וביתן טכניקה גבוהה מאוד לחיבור. ליפשיץ יכול רק ללוות את הכדור, לא מעבר. 2-0 לסכנין בדקה 42. נביא רוסלן שם מגיע, והנה יכול להיות ה-2-1. איך זה לא נכנס? שוב שוקר עם הכדור, מצליח להסתובב פעם אחת. הנה הכנסת הכדור, אבל הכדור הזה בידיים של רן קדוש. מוגרבי משאיר את הכדור לגדיר. גדיר עובר מצוין את יניב לוי. מנסה להכניס כדור. יש כאן נגיעת יד של בן וואבא. יש לו כבר צהוב, ובן וואבא יקבל עכשיו את הכרטיס האדום בדקה 72. אין כאן שיקול דעת לשמולביץ'. הוא הרים את היד, הוא עצר את הכדור. וזה צהוב שני מוצדק, והפועל רעננה בדקה 72 נשארת עם 10 שחקנים. וזהו, שופט איתן שמולביץ' מסיים את המשחק. ניצחון אדיר לסכנין ומוצדק, שנותן לה קצת אורך נשימה בתחתית הצפופה. ולגבי הפועל רעננה, פלייאוף עליון, את זה היא תדע רק בסוף המחזור הבא.